מוצלח, ברדה מוציא את הכדור. עכשיו הכדור הולך פנימה, שוויון אחת. ריוס, אתם זוכרים, באמצע השבוע, צמד שערים לרשת של מכבי תל אביב, הנה עכשיו הוא מאזן, ואם זה נכון, אז הנה 30 אלף שקל, לא יודע אם זה נטו או ברוטו, אם זה נכון, שער מספר 11, כמו של קליינור פלט, שער מספר 11, גם ללובש החולצה 10, רובן ריוס. כן, אז קודם כל ריוס מקבל את הכדור, דיברנו על זה, ריוס אולי השחקן מספר 1 של מכבי חיפה בשלושה משחקים האחרונים, וכשהוא נמצא אז חיפה נראית אחרת, הוא מקבל את הכדור עם השמאל, האימתנית שלו, מסובב את הכדור לפינה רחוקה, שלום מבינכם, אין לו שום סיכוי להגיע לכדור, שער יוצא מן הכלל של ריוס.